הסרטון הזה זה לכבוד תלמידי חביבי יניב ואשתו ג'ורדנה שהכניסו את בנם לבריתו של אברהם אבינו אתמול. זה היה בבית ניסן תשע"ו. למה אני רציתי לעשות סרטון? כי ראיתי קידוש השם כל כך נפלא ורוח הקודש. אומרים שבברית הורים מקבלים רוח הקודש כשנותנים את השם. כמובן צריך לזכות שהרוח הקודש יבוא ממקום, שהרוח הקודש יסייע. צריך זכות לזה. אבל כשיש זכות, רואים איך שהרוח הקודש באמת מנהיג את הזוג לקרוא שם מיוחד. אז תשמעו את הסיפור. הסיפור היה ככה. אשתו של יניב דורדנה, הייתה באבלות. אמא שלה נפטרה. רחמנא ליצלן. מצב קשה. בתוך שבעת ימי אבלות היא הולידה בן. אני פתחתי ספר, רציתי לראות את המקור. כתוב שכשיש מישהו שהוא באבלות, אז כל המשפחה צריכה לדאוג. יש מידת הדין שמתוחה על כל המשפחה וצריך לעשות תשובה, להתעורר. כתוב, אם יש משפחה שהיא באבלות ובן זכר נולד, נתרפאה כל החבורה. יש רפואה מיוחדת. כאילו מתנה מהקדוש ברוך הוא שאומר, כאן אני מרפא אתכם קצת מוקדם. בדרך כלל יש איזה תהליך. טוב, זה כבר היה דבר מאוד נפלא. בתוך ימי האבלות, אני זוכר, היה חיזוק גדול. אבל אחר כך יניב רצה לדבר איתי על השם. איזה שם הוא ייתן לבן שלו. כמובן זה דבר מאוד חשוב וצריך תמיד לדבר עם רב לפני כן. לעבור על השמות, שהשמות באמת יתאימו. אמר לי את השם וכמעט יצאו דמעות מהעיניים שלי. כמעט לא האמנתי. אמר לי, אני רוצה לקרוא, אנחנו רוצים לקרוא לבן שלנו רפאל. אמרתי, הפלא ופלא. לא אמרתי לו באותו זמן. חיכיתי לברית. אמרתי, הסתכלו רוח הקודש, השם רפאל זה רפואה. למה? כי הקדוש ברוך הוא שלח רפואה למשפחה. לכן אני רציתי לתת ברכה שרפאל יגדל ויהיה תמיד חכם, ירא שמיים, צדיק, יהיה לו פרנסה ברווח, יהיה לו שמחת החיים, ישפיע לטוב על כולם ויביא רפואה לכל העולם. וכולנו נזכה. שהקדוש ברוך הוא כבר ישלח לנו רפואה שלמה לכל עם ישראל, בחינת משיח צדקנו במהרה בימינו. מזל טוב.